בדרך כלל משתמשים בגיטרת רזונטור לסאונד של בלוז וקאנטרי, אבל הגיטרה הזאת היא כל כך הרבה יותר מזה, בגלל שיש לה את הסאונד המטאלי. אפשר להוציא ממנה סאונדים מאוד לא צפויים. וזה מה שקורה הרבה פעמים בפסקולים. בפסקולים של סרטים משתמשים בבנג'ואים וברזונטורים כדי להוציא סאונד מאוד מעניין שלא שומעים בדרך כלל עם גיטרה.